איך אנליטיקס 4 הורס לכם את הקמפיינים בגוגל. אם אתם מושכים המרות מאנליטיקס לגוגל אדס, שימו לב, הפעולה הזאת עלולה לגרום לכך שהנתונים שלכם באנליטיקס לא יהיו מדויקים וגם לפגוע בביצועי הקמפיינים שלכם בגוגל. שלום, שמי נתן קרדרמן ואני מהסט של אנלייזיט. ומה שאנחנו עושים, אנחנו עוזרים לעסקים ולארגונים להפוך לדאטה דריבן. כלומר, להתחיל להשתמש בנתונים שלהם כדי לקבל מסקנות, תובנות ותוצאות בעסק. בסרטון הזה אני הולך להראות לכם איך גוגל אנליטיקס 4 פוגע והורס בקמפיינים שלכם בגוגל ואיך למנוע את המצב הזה או לתקן אותו. אז קודם כל, מאיפה נובעת הבעיה? באנליטיקס יוניברסל הנתונים היו נכנסים לתוך האנליטיקס ואז מאחורי הקלעים מועברים לגוגל אדס. ועם זה בדיוק יש בעיה עם חוקי שמירת פרטיות של הגולש או חוקי GDPR. למעשה, הנתונים שנכנסים לתוך האנליטיקס לא אמורים להיות מועברים לשום תוכנה של צד ג'. וזו כנראה אחת הסיבות למעבר הכפוי לאנליטיקס 4. גוגל כבר קיבלו תביעות בנושא, ולכן המעבר הזה לאנליטיקס 4 אמור לפתור את העניין, והאנליטיקס 4 יעבוד בכפוף לתנאי GDPR. אז בעצם מה שעשו באנליטיקס 4 זה הוסיפו כפתור שנקרא גוגל סיגנלס. המשמעות של הכפתור הזה זה לאפשר לגוגל אנליטיקס להתחבר לתוכנות גוגל נוספות, כמו גוגל אדס, הג'ימייל, ולמעשה להעביר נתונים מתוכנה אחת לאחרת. ומכיוון שהפעלת הכפתור הזה, הפעלת הפיצ'ר הזה, הופכת את האנליטיקס לכלי שמעביר נתונים מצד ג', ביחד איתו מופעל פיצ'ר נוסף שנקרא threshold, שלמעשה המטרה של הפיצ'ר הזה זה לסנן ולהציג נתונים חלקיים בתוך האנליטיקס. לכן, כשאנחנו נפעיל את הגוגל סיגנלס, אנחנו נתחיל לקבל נתונים לא מלאים בגוגל אנליטיקס, ולא תהיה לנו שום שליטה איזה נתונים כן נכנסים ואיזה נתונים לא נכנסים לתוך האנליטיקס. לכן, הדרך היחידה לקבל המרות מדויקות בתוך גוגל אדס, זה לשלוח את ההמרות מהאתר ישירות לגוגל אדס. וזה אומר להוסיף טאגים של גוגל אדס בתוך טאג מנג'ר ביחד עם טאגים של אנליטיקס 4, ואם אתם מדווחים המרות בצד שרת, אז כמובן להוסיף דיווח לגוגל אדס גם בצד שרת. ואם אתם רוצים להתייעץ לגבי הדרך הטובה ביותר להשתמש בנתונים שלכם כדי לשפר את האתר, את הקמפיינים, את התוצאות, בואו נכיר. קישור לקביעת שיחת היכרות נמצא גם בתיאור.